אני רוצה לדבר איתך על הפעלת וגיוס מרגלים, שזו מומחיות גדולה שלך. זו המומחיות שלי. זה 24 שנים עסקתי בזה בשב"כ. רכז, דרך אגב, מה זה? קפטן. מה זה? איך מגייסים מרגלים? קפטן, שמדברים היום, פאודה העלתה את נושא הקפטן, והרבה מדברים על הקפטנים, זה רכז בעצם. יש לו, אנשים חושבים שיש לו המון תפקידים, והוא עושה ככה וככה, יש לו תפקיד אחד בשב"כ. תפקיד מרכזי, ועליו אנחנו מסננים וממיינים רכזים. 1 ל-5,700 מועמדים נכנס, כי אנחנו מחפשים תכונה, דבר אחד, צבר תכונות מולדות, כדי שהוא יבצע פעולה אחת, שרוב בני האדם לא יכולים לבצע אותה. מה זה הדבר שאתה יכול לבצע ואני לא? התכונה. לגייס מרגל. כן, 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 זה הפועל. אבל תגיד לי מהי התכונה. לשכנע בן אדם שהוא בחמאס הצבאי, ושהוא מיום היוולדו, במי השפיר של אמו ינק שנאת יהודים, אחרי זה החמאס עשה לו תרסיל מוח, שטיפת מוח, והביא אותו למצב שהוא חושב שאתה לא בן אדם, אלא דמון, אתה שטן, אתה לא בן אדם, אתה בין הקופים והחזירים, והוא מוכן לשים על עצמו חגורת נפץ, להפעיל אותה, לקרוע את גופו לרסיסים כדי להרוג אותך. ואני לוקח אותו, והוא יודע מי אני. אני קפטן שרון, הוא יודע מי אני, מפקד האזור. הרגתי חצי מהאנשיו, ואת האחרים אני מקווה להרוג את הפעילים שלו, או לעצור אותם. ואני רוצה שהוא יבוא לצד שלי ויפעל נגדם. איך עושים את זה? איך עושים את זה? ועדיין לא אמרת לי כלום על התכונה אצל אחד מתוך 5,000 ומשהו. מהי התכונה? אל תגיד לי שאתה לא יודע. אני יודע, ואני לא אגיד לך אותה. אז תגיד לי מה זה סודי? כן. מה, סודי לדעת איזה תכונה יש לך ולי אין? כן, כרגע אני ואתה, זה לא, זה צבר תכונות. תספר לי מה צבר התכונות שאין לי. לא, אני לא אגיד לך את זה, כי כרגע, שאני ואתה יושבים באיזשהו מקום בתל אביב, ומבצעת סדנה לכמות של קבוצה כזו, שמתמיינים לזה, שהם לא יודעים מה אנחנו מחפשים. שלא ידעו איך לרמות את זה. כן, וזו סדנה שנמשכת כמה וכמה ימים, ונותנים להם מלא את המשימות, והם חושבים שאנחנו מחפשים משהו אחד, ואנחנו מחפשים משהו אחר לחלוטין. טוב, אז אני רק אגיד לך משהו שזה אומר, שזה גורם לי עוגמה עמוקה, שאני לא יודע מה יש לך ולי אין. לא, יכול להיות שיש לך, לא בדקנו. לא בדקנו. חכה רגע. לכן רציתי לדעת, אבל לא נורא, אני יושב פה עם הרבה אנשים שיש להם תכונות שאין לי, אז השלמתי עם זה. שמע, אז אחרי 24 שנות גיוס מרגלים, יש איזה פרוטוטייפ של אדם שאתה אומר, זה אני יודע וכמוהו, זה המרגלים שאני רוצה? כן, בטח, זה לא, זה הדבר הראשון שאתה נדרש בגיוס מרגלים, זה לאתר מתוך מאות רבות של פעילי חמאס או פעילי ג'יהאד איסלאמי, מי מהם מתאים לי? לא כולם מתאימים. מי מהם מתאים לי? צריכים להיות שני דברים בעיקרון. אחד, שהוא מספיק קרוב לזה לתת לי מודיעין על פיגועים. שהוא שווה. והדבר השני, שיש לו, בתורת הגיוס קוראים לזה מניע. אני לא אפרט מה זה, אבל זה משהו חסך. אם אני אשב עליך, ואני יכול לשבת עליך, 24/7, עם המון אמצעים, וזה לא הפלאפון, המון אמצעים, ואני אשב עליך כצל בלתי נראה. אני אשב עליך, אני אמצא את זה. לכל אחד ואחת יש חסך. אני אשב, ואני בלי שתבין. אני אתחיל לפרמט, לאבד אותו, להגדיל אותו, לשנות אותו, לעצב אותו, לשלוט בו, ודרכו לשלוט בך, ודרך זה להעביר אותך לצד שלי. אבל זה לא רק זה. זה מסוכלי מספר, וזה הסיפור המרכזי, וזה הסיפור חשוב לציבור. רגע, את הדברים האלה אתה כן מתאר בספר? איך אני מגייס אותו? אחד לאחד, אבל מה שיפה בסיפור הזה, מה שמדהים בסיפור הזה, שגם הוא מספר מה עובר עליו, וזה קצת שונה מהסיפור שאני מתכנן. אני מתכנן משהו אחד, איך לגייס אותו, ואני מספר את התוכנית גיוס שלי, והוא מספר בו מה עובר עליו ומה הוא חושב, זה סיפור אחר. מסתבר שמה שאני חשבתי על מה שאני מגייס אותו, הוא בכלל תכנן משהו אחר. שני הסיפורים האלה שונים לגמרי. וזה פעם ראשונה שנכתב מפעיל, גייס ומגויס על תהליך הגיוס, וזה מה שמדהים בסיפור. אבל זה החלק הראשון. החלק השני זה הפעלה. ההפעלה שלהם, כל עכשיו שאני ואתה יושבים, מופעלים מקורות שב"כ לטובת סיכול טרור. ואנשים חושבים, אני הרבה פעמים מרואיינתי גם בעיקר לתקשורת זרה, שבאה נגדנו. אתה חצי אבא שלהם, לא? ואומרת להם, מה? אתה חצי אבא שלהם נהיה, נכון? לפעמים אני אבא, לפעמים אני אח, לפעמים אני איזו דמות של מטפל, לפעמים, כל פעם אני לובש מסכה אחרת המתאימה לבן אדם. אבל לא רק זה. אבל במבצעים האלה, בכל מבצע מופעלים מרגלים, אנשים לא מבינים, יש תמיד את הטענה הזו שאני שומע בתקשורת זרה, וגם לפעמים אצלנו, שאנחנו לוקחים פלסטינים יואשים ונזקקים, מנצלים אותם, לוחצים אותם, סוחטים אותם, מגייסים אותם, לוקחים אותם, מנצלים וזורקים אותם. בולשיט אחד גדול.
כל תהליך הגיוס הוא הרבה יותר עדין והרבה יותר אינטליגנטי והרבה, בלי שום איומים, בלי שום לחצים, בלי שום דברים שמסופר בזה, שום מניע רפואי, שום כסף, שום דבר שאנשים מתארים. אנחנו עושים את זה בצורה שאנחנו מביאים אותם לתפיסת עולם אמיתית ונכונה, שאומרת שיש לנו מטרה משותפת. אם כרגע עכשיו, אתמול קרה את הפיגוע הנתעב הזה, מה יקרה היום? מה קרה מאתמול? מה קורה? אתה יודע מה קורה? כוחותינו, הידיעה הראשונה תהיה, כוחותינו נכנסים, המון כוחות, לתא השטח הזה, לאזור הזה, זה אזור טול כרם, הם נכנסים עלי כוחות, וכאשר הם יגיעו לאזור הזה, יש שם איזו התקלות, ואז בסיפה של הדברים, בכותרת משנה, נהרגו שם 7 פלסטינים. בדרך כלל זה 3 פעילים, ועוד 4 אנשים שסתם היו בשטח, אין ברירה. אין מה לעשות, סיכול טרור. הם מבינים שהטנגו המטורף הזה, לולאת הדמים הנצחית הזו, אפשר לעצור אותה רק עם סיכול טרור. בטרור לא מנצחים. עכשיו זה התפיסת עולם. אבל בהפעלה, בכל המבצעים שאתה רואה אותם, מה שאנשים לא מבינים, שבתוך המבצע יש 2 מטרות. מטרה אחת. כמו המבצע האחרון, קח את המבצע האחרון שהיה מבריק מבחינה טקטית. 3 טילים ל3 יעדים בו זמנית במקומות שונים. תקשיב, זה מסובך מאוד. מורכב מאוד לעשות זה כמי שעשה את זה. אבל יש שם מרגלים. יש שם עוד מטרה אחת, שאחראי עליה הקפטן. שהמרגלים שמשתתפים במבצע הזה, אף אחד לא יחשוד בהם בזה. אנחנו בכל המבצע, המטרה העליונה זה הסיכול, המטרה המקבילה אליו זה שמירת המרגלים שלנו. והפלסטינים מספרים מחדשות לבקרים כל יום, תפסנו מרגל ישראלי, שעובד עם השב"כ, פלסטיני שזה בולשיט אחד גדול. הם לא מסוגלים והם לא יצליחו לאתר את המקורות שלנו, כי אנחנו שומרים עליהם יותר מאשר שומרים על אנשי שב"כ. ואם קורה חלילה וחס משהו, כמו שקרה במסוכלים, אתה קראת את הקטע שקראנו לפני הזה, אני אפילו אתן את חיי בשבילהם. זה מה שקורה במסוכלים. אני יוצא למבצע שאני מוכן לאבד את חיי כדי להציל אותו. וזה לא סיפור שהמצאתי אותו, סיפור אמיתי לחלוטין. שיצאת לשטח למבצע הצלת מרגל חרף הסיכון, או תוך כדי נטילת הסיכון לחייך? זה מה שאתה אומר? כן, הייתי מוכן. אני אומר לך בצורה ברורה, ובאותה נקודת זמן, הייתי מוכן לתת את חיי כדי להציל אותו. ולמה? הוא הציל עשרות רבות של מאות ישראלים. מה ההבדל אם זהותו פלסטינית או זהותו חייל ישראלי? תשמע, תוך כדי שאתה מדבר, ואני רואה את איך אני אקרא לזה, סוג של, לא סוג, הזדהות עמוקה שלך עם העבודה. אני רוצה איזו שאלה 2 אישיות, ואחר כך אני רוצה לקחת אותך לדיון על צה"ל, משהו. הומניות וצה"ל. אבל לפני כן, איך אתה מונע מעורבות יתר, חיבת יתר, חברות יתר, הזדהות יתר, עם אלה שאתה מפעיל אותם? שאלה מעולה. קיבלתי ציון. שאלה מעולה. לא, כי זה אחת הבעיות המרכזיות. כי אתה יושב איתם, לפעמים יש מקורות באותה תקופה שפגשתי יותר מאשר הייתי עם אשתי. הייתי איתם במבצעים, והייתי לילות וימים איתם, ואתה נמצא איתם, וזה אנשים. ורוב ההפעלה, דרך אגב, לגלות לך סוד, רוב ההפעלה זה לא מודיעין. כשאתה פוגש אותם ואתה נמצא איתם, אתה מדבר אולי דקות ספורות, חצי שעה על זה, ושעות רבות על החיים. ואתה פשוט הופך להיות, ובסיטואציה הזו, זה לא רק החיבה והאמפתיה שלך כלפיהם, כי היא חשובה. חשוב לך להיות, אני אומר לך שכל מקורותיי אהבתי אותם. כי עשינו, זה הקולגות שלי, עשינו מבצעים משותפים כדי להציל חיים. מה זה משנה אם זה פלסטיני או ישראלי? מבחינתי זה אותו דבר, מבחינתו זה אותו דבר, ככה זה הופך להיות. אבל יש פה סכנה מרכזית. וזה הסכנה, הפחד הכי גדול של השב"כ. הפחד הכי גדול של השב"כ, חוץ מפיגועים, לגבי הרכזים שלו, וזה קרה לנו, זה החשש ההפוך, זה לקפטנים עצמם, שלא יתבלבלו. אל תתבלבל, אנחנו מהיום הראשון שהוא נכנס להכשרה, וכל יום שהוא עובד, אנחנו מסבירים לרכזים, לקפטנים. אל תתבלבל. הבחור שאתה יושב איתו הוא לא פקוד שלך והוא לא חבר שלך. הוא בוגד. הוא בגד בעמו, בדתו, במשפחתו, ומחר הוא יבגוד בך. למה שלא יבגוד בך? וקראו לנו מקרים כאלה לצערי. נועם כהן, זיכרונו לברכה. ועוד כמה וכמה מקרים שפחות מפורסמים. וזה, אני גם עברתי, מי שבקיר את ספרי ראשון, עברתי פעמיים ניסיון של מקור שלי שניסה לחסל אותי. פעם אחת כמעט הוא הצליח. כמעט הוא הצליח.
אז זה הפחד המרכזי. איך מונעים את זה? איך מונעים את ה... אבל יש לנו כלים למנוע את זה.